יאללה. שלום לכם, שי לוי פה במטווח קנה שומון. תמיד שואלים אותי שאלה מאוד מאוד פשוטה בשבילי, אבל אף פעם שום שאלה היא לא שאלה לא טובה. השאלה היא איך אני מנקה את האקדח. פשוט, מאוד מאוד פשוט. לכן היום אנחנו נראה לכם ניקוי של אקדח, גם אקדח שהוא אקדח סטרייקר, וגם אקדח שהוא למעשה אקדח עם פטיש. לא כל כך משנה לניקוי, מה שכן משנה, שאנחנו צריכים כמובן לדאוג לבטיחות, לעשות את הפריקה כמו שצריך, להרחיק את המחסניות עם הכדורים ממני, שימו לב, אין לי פה מחסניות, שישארו במקום אחר, וכמובן אנחנו צריכים כלי ניקוי. לא, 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 חבר'ה, לא זה. לא התכוונתי לאוקונומיקה, לא התכוונתי למטאטה, וגם לא התכוונתי למגב. זה תשמור בבית לספונג'ה. אנחנו צריכים כלי ניקוי מאוד פשוטים. אז הנה כלי ניקוי שלי. מה אני צריך פה? מברשת ניילון. פשוטה, קלה. חוטר. יש לנו גם כן איזושהי מברשת שהיא מברשת פליז, שהיא מאוד מאוד קשיחה. אני לא משתמש איתה באמת. זה נועד אך ורק אם יש לנו חלודה או משהו שאיתו אני מוריד. אם אין לי, לא להשתמש במברשת הזאת, היא מאוד מאוד קשה, היא תוריד לכם את הציפוי, ואז זה יגרום לכם חלודה בנשק. אז במברשת, המברשות הקשות, שהן פליז, כמו מתכת פה, לא להשתמש, אלא אם כן חלודה, ואם אתם רוצים, אתם תמיד מוזמנים אלינו כאן למטווח קנה שומרון, שאנחנו נסביר לכם, מה שגם ביוטיוב אצלנו, פשוט תירשמו, אנחנו כל פעם נעלה סרטונים שכל מיני ניקוי הדרכות בנושא הנשק. אז את המברשת הזאת אמרנו בקושי משתמש, פננילית, פשוט וקל. אפשר פננילית, אתה יכול לקנות אצלנו במטווח, או פשוט חולצה ישנה, גם כן יכולה לעזור לכם. שמן. יש כל מיני סוגי שמנים. מה שחשוב פה, את ההבדלים של הנשק. זה, הנשק הזה, יריחו מתכתי. אין שום בעיה להשתמש בו בכל מיני סוגי שמנים, כי זה מתכת, זה חתיכת סוס, אין איתו בעיה. הבעיה שלנו זה באקדחים הפולימרי. אם אתה תשים כל מיני שמנים מוזרים, השמן עלול לתקוף פה את הפולימרי. לא ניכנס לעניין הכימי, כי תכלס, גם אני בעצמי לא מכיר את כל עניין הכימי, אני יודע שזה לא טוב. זה מה שמעניין אותנו בשורה התחתונה. מסיר פיח. מסיר פיח הוא גם כן טוב, זה מועד אם יש לנו כמובן כל מיני פיח שהוא כבר המון המון שנים יושב שם, אני רוצה להמיס אותו, אז אני משתמש במסיר פיח הזה. לא לקחת את המסיר שומנים שיש לך בבית בשביל המחוות, זה גם כן לא. מה אנחנו עושים? קודם כל נפרק את האקדח. האקדחים שלי כבר פורקים, עשיתי את זה מבעוד מועד, אתה תדאג לפריקה בבית, אז הפירוק של האקדח מפרק לי. נשים את האקדח הטוב הזה בצד, ונשאר עם האקדח הטוב הזה. הנה בבקשה הפירוק שלנו, שימו לב. כשאני מפרק את האקדח, אני גם רוצה לעשות איזושהי בדיקה ויזואלית, דיינו, מסתכל ומחפש לי פה אם יש סדקים, אם יש שברים, אם החלקים נמצאים, כוונות במקום, אם אף הכוונת נעלמה לכם כוונת, אם החלקים לכם כוונת, לא לדאוג, מגיעים למטווח קרני שומרון, פותרים לכם את הבעיה. אז יש לנו פה את החלקים, אני רואה שהם נמצאים, הכל בסדר. מסתכל פה, מחפש דקים, במיוחד באזור הזה, שימו לב, פה יושב הכדור, נכון? הנה בית הבליה, נמצא פה בפנים. יש פה פיצוץ רציני, כל פעם שאתה יורד, בום, הדבר הזה, בום, שמביל אותך, זה פיצוץ רציני. לכן אני צריך לראות שאין לי פה, שלא יתנפרו פה סדקים. גם כאן וגם כאן בחלק העיקרי הזה שיש את רוב הפיצוץ, כמובן, גם ההמשך של הקנה וגם ההמשך של הצינה. היה וראית איזשהו סדק בנשק, האקדח שלך, צר לי להגיד, פסול. אתה חייב להגיע ולעשות החלפה של החלק, או בכלל החלפה של האקדח, שזה גם בסדר. אם אתה רואה איזשהו סדק, אתה לא סגור על הסדק, כנס אלינו פה למטווח קנה שומרון, אנחנו נסתכל בעיניים שלנו וניתן לך את חוות הדעת המתאימה. אז הסתכלנו, יש לי פה את הקפיץ, קפיץ המחזיר. יש כאלו אקדחים שזה מגיע ביחידה אחת, ויש כאלו כל מיני קפיצים שנמצאים בחפיפות ביחד, מתפרקים מעמות מוביל. זה יושב פה למות מוביל ביחידה אחת, אני על הדרך גם בודק, שימו לב, אני טיפה משחק עם הקפיץ, רואה שהכל תקין, הוא לא שבור, הוא לא קרוע, מות מוביל מסתכל, מחפש לראות אם אין כל מיני עיקומים מסוימים, הכל בסדר גם פה. הקנה, כמו מקודם, מסתכל לראות שאין סדקים. הטבעת פה גם כן מסתכל לראות שהיא לא שבורה, לא סדוקה. וכמובן, הבסיס של הנשק. גם כאן אני מסתכל פנימה, יש לנו כל מיני קפיצים. כרגע
האקדח מפורק כמובן, אני יכול לבצע פה משחק עם הפטיש, אני רואה שהוא עובד, אין בעיה. כאן יושב לנו, שימו לב, אתם רואים את החלק הקטן הזה, נעשה את זה עם זה, רואים יותר טוב. פה, מה נקרא? זה השן הפולטת. מסתכל שאכן נמצאת, לא נשברה, לא התעקמה. היה והיא נולדה עקומה, זאת אומרת, הגיע ככה מהיצרן, שזה נראה קצת עקום. רבותיי היקרים, אם זה הגיע ככה מהיצרן, כך זה צריך להיות. לא לקחת פליירים ועכשיו להתחיל לסדר לי. זה בסדר ככה, לא לשחק עם זה. שן חולצת, נמצאת כאן. זאת היא השן החולצת. מסתכל עליה, הכל בסדר, ויש לנו פה עוד משהו אחד בסטרייקר, זה כאן, פיסת הנוקר כמו שאתם רואים, חתיכה מאוד מאוד קטנה, לא מעניין אותנו בפירוק הראשוני שלנו, כי כעיקרון אפשר לפרק את הנוקר, לנקות אותו, אל תעשו את זה לבד, יש פה קפיצים קטנים, חבל, אתם רוצים לעשות ניקוי יותר מעמיק, נכנסים אלינו פה מטווח קנה שומרון, נדאג לכם לא לדאוג, אבל כן להסתכל על פיסת נוקר, לראות, שפה אין פה סדקים בנוסף, כי חלילה, אם זה סדוק או משהו, שאתה נמצא במצב הירי שלך, הפיסה הזאת יכולה כמובן לעוף במקום, והנוקר יכול גם כן לצאת, וחלילה, אם יהיה פה מספיק טנה, הוא יעוף לך תנופה, הוא יעוף לך לתוך הפרצוף, חבל. פירקנו, הסתכלנו בעיניים, ראינו שהחלקים בסדר, נמצאים, כמובן בפירוק הראשוני שלנו, כן? נמצאים, אין סדקים, אין שברים, אני מתחיל לעשות את הניקוי. אני מתחיל כמובן להשתמש במברשת הניילון הזאת. יש לנו כאן את המסילות. כאן וכאן, המסילות האלו. אני רוצה להוריד ממהם את כל הגרדים שהצטברו פה, כל האבק. הרבה לכלוך של הנשק, זה נמצא בגלל שהנתיק הוא פנימי, יש אבק בגדים, מה שאנחנו אוהבים להגיד, מתבצע, מתרפס לו פה על הנשק, ואז למעשה הדבר הזה שנמצא כאן, אם יש לו יותר מדי לכלוך, זאת אומרת החיכוך יהיה גבוה מדי, ואז הוא יכול לייצר לי מעצורים. לכן אני פה גם מנקה, לוקח את המברשת ופשוט שימו לב, ממש רעש כמו צחצוח שיניים, כיף לא נורמלי. מנקה אותו, את המסילות, צד השני, יפה מאוד, מוריד פה הכל כמה שאני יכול, כל הלכלוך, כל הגרדים, ניקינו. כאן פה, יש פה את החור הקטן הזה, בואו ניקח את הדבר הזה, יש פה איזשהו חור קטן שנראה, למעשה מפה יוצא הנוקר, הנוקר הזה יוצא, פק, נותן לכם נקירה על הפיקה שנמצא על הכדור וזה מדליק את האבק שריפה. אם החתיכה הזאת כאן, החור הקטן הזה פה, סתום, לא אקדח סתום, כאילו סתום מפגר, כן, התכוונתי סתום מבחינת סתום לכלוך, כן? אם האקדח פה סתום החור הזה, זאת אומרת הנקירה הראשונה יכולה להיות מאוד מאוד חלשה, אין לך פיצוץ, אין לך המשך בעירה, אין לך המשך של ירי, יש לך מעצור, במקרה הזה זה יכול להיות כמו מעצור ראשון. אז לכן אני לוקח שוב את המברשת שלי ומנקה את החור הזה, הקטן הזה, מפנה ממנו את כל הפיח לכלוך. או, יפה, עכשיו הוא נקי, ממש יפה מאוד. יצא לי טוב הניקוי, באמת. שן החולצת, מה התפקיד של השן החולצת? יפה, אמרתם נכון. סך הכל איזה שהיא מגריפה קטנה, יש את הקרניז של התרמיל, השן החולצת למעשה מתלבשת על ה... יורים עליי. במקרה הכנותי מראש תרמיל, שימו לב, הנה זה כאן, משתמש עכשיו בזה, זה, הקרניז הקטן הזה, פה למעשה נתפסת השן החולצת, ואז היא מתחילה למשוך את התרמיל מהקנה, מבית הבליה. פה, אתם רואים את הרווח הקטן הזה כאן? פה נכנסת השן חולצת, ממש רווח קטנצ'יק, לכן אני צריך שיהיה נקי. כל לכלוך, כל דבר קטן פה יכול להפריע לי בגריפה, ביציאה החוצה של התרמיל. אז התרמיל נמשך החוצה בעזרת השן חולצת, אני רוצה לנקות. אז אני ממשיך פה עם המברשת, ועל השן החולצת מנקה. רבותיי, זה שן חולצת, זה לא שן של בן אדם, לא צריך להשתמש בכל מיני משחות שיניים, לא צריך. מנקים אותו, או, מצוין, הורדתי מפה מבפנים את כל הפיח, מעולה, כל האבק יצאנו החוצה. מה עוד יש לנו כאן במחלק? יש לנו פה
מאוד קשה יהיה לכם לראות אותו, אני אשתדל לקרב את זה פה למצלמה. יש כאן את שני השקעים האלו, כמו שאתם רואים, שני השקעים האלו, הם מתחברים פה לשתי הבליטות האלו. אתם רואים? למעשה, שהוא יושב פנימה, הוא נועל אותו. זאת אומרת, אם פה יהיה יותר מדי לכלוך, הוא לא יהיה פה נעילה טובה. לא יהיה נעילה טובה, עוד פעם יצרנו מעצורים, בכלל אין ירי גם. לכן גם פה בפנים אני מנסה לנקות, אני משתמש בפנאנלית במקרה הזה, דוחף, עם האצבע, לא להתבייש רבותיי, מתלכלכים קצת, לא נורא, חלק מהכיף, תאמינו לי, נהנה מזה, אני עושה את זה כל יום, סתם צוחק, אני לא עושה את זה כל יום. כשצריך, כיתח לזה בסה, ג'יפה. מנקה פה בפנים, ניקינו פה את החלק הזה, ואז למעשה, שיהיה לי פה את הנעילה, הוא ינעל את הקנה. מצוין, אתם רואים שהוא נעול? טיפה לכלוך, שימו לב, הקנה פה משוחרר, לא טוב לי, לא טוב בכלל. אז ניקינו כאן את השן חולצת, ניקינו כאן את המסילות, ניקינו כאן את החור איפה שיוצא פה הנוקר ונותן את המכה, ניקינו את השקעים האלו שלה איפה שסוגר את הקנה, ואני כאן פונה לנוקר כאן מאחורה, לראש של הנוקר, גם כן מנקה, למה זה חשוב לי? כדי לראות אכן שהוא לא סדוק. זה שעשיתי בדיקה לפני לראות שהוא לא סדוק, זה בסדר גמור, אבל אחרי שאתה מוריד לכלוך, אולי תראה משהו, אז מה אכפת לך? אז אני מנקה פה גם כן, מסתכל, יפה, אין סדק, הכל בסדר, זה לא משהו שקורה כל יום, אבל שווה להסתכל על זה. ראיתי פה, נקי, מסודר, הכוונות שלכם, אתם מסתכלים, אם אתם רואים כל הלבן הזה הוא קצת מלוכלך, עם מברשת קלה ביותר, אפילו עם פנאנלית, לא להתחיל פה עם מברשות שהן קשות, כי אתם תורידו את הצבע, ואז יש כל מיני, אלו מצחיק אותי, בא אליי איזה מישהו פעם, שם פה לק. לק! צבע אדום כזה, שם לק, אומר, לא, זה, אני רואה את זה יותר טוב. בסדר, מה אני אגיד לכם, כל אחד והעניינים שלו, לא מציע, לכן אני מנקה אותו, מוציא מפה לכלוך, כדי למעשה שהכוונת תהיה לי כמה שיותר בולט, כי בלי כוונת, קצת יותר קשה לכוון, אז אנחנו צריכים את הכוונת שתהיה, או, יפה, ניקיתי, הורדתי פה קצת לכלוך, הורים עכשיו את זה קצת יותר לבן, מעולה. האקדח הזה הוא די זקן, לפי דעתי יש לו 30. שימו לב, יפה מאוד. מסתכל שוב, חוזר על הקטע של הסדקים, כי עכשיו הוא נקי, מסתכל, יפה מאוד. יש לנו פה את פסי הדריכה. פסי הדריכה, אני רוצה שהם יהיו קצת עמוקים, כדי שלמעשה שאני דורך, האצבע שלי, האצבעות פה, ינעלו עליו, יהיה חיכוך, יהיה תפיסה טובה יותר. אז אם יש לכם פה הרבה לכלוך, לא להתבייש, לקחת, שימו לב, מוריד את הלכלוך, כיף לא נורמלי. שוב מסתכל, יפה, מעולה, יופי. כי כמובן סיימתי עם המחלק. נמשיך. לקנה, עשיתי את הבדיקה הראשונית, ראינו שזה אין פה סדקים, אין פה כלום, אני מתחיל לנקות ולסדר. יש כאן בפנים את הקנה עצמו, אני רוצה להעביר חוטר. הכינותי מראש חוטר, לוקח את החוטר, יש לנו פה את הפנלינת הקטנה, שוב פעם אפשר להשתמש גם באיזה חולצת בד ישנה כזאת שאתם לא צריכים, כמה שפחות סיבים זה חשוב. הכנסתי פנימה, ואני מתחיל פה לנקות לי את הקנה, ניקיתי, כמו שנאמר, אין פילים בקנה. וואלה, יצא לי טוב. זוכרים את הבליטות האלו? הוא גם נכנס כאן ונועל את הקנה, אז אני לא רוצה שפה יהיה לכלוך, אז גם פה משתמש. שימו לב, רוב השימוש שלי עם המברשת ניילון, לא עם הקשיחה. דבר מאוד חשוב נוסף לנקות בקנה, יש לנו כאן את המגלצ'ה הזאת. כמו שאתם רואים כאן, למעשה שהאקדח יושב פה, הכדור יושב כאן, טיפה למטה, נמוך ממנו. זאת אומרת שהמחלק הולך קדימה, עם החלק הזה הוא גורף את הכדור הנוסף מהמחסנית, ואז הוא מחליק אותו פה פנימה, נכנס פה פנימה. דיינו, זה מגלצ'ה, זה הכל, כיף לא נורמלי, ממש סוף שבוע ביוון, נכנס פה כולל מגלצ'ות. לכן מה שחשוב לי פה שהמגלצ'ה הזאת תהיה נקייה מפיח, סתכלו כמה אני מנקה אותה. בתוך הקנה, לא לשים שמן. אני רואה לפעמים אנשים מכניסים שמן בפנים, כאילו לא יודע מה. אין שמן בתוך הקנה, רבותיי. שמן זה לא דבר דחיס, דיינו. תשים פה הרבה שמן, הקליע עובר בירי,
יש לו המון לחץ שהוא מפעיל על כל הדפנות של הקנה, הוא יכול עם הזמן לייצר לנו סדקים. לא שמים שמן, השמן שיש לכם טיפה בפננילית, אם יש לכם, מספיק, די ויותר. אז לא לשים שמן בפנים. אז ניקינו פה את המגלצ'ה, ניקינו פה את הקנה, העברנו את החוטר. פה כמו שהראיתי לכם מקודם, שנכנסת פה השן חולצת למשוך את התרמיל, גם כן פיניתי אותו מכל הפסולת. עושה בדיקה נוספת שאין לי פה סדקים. פה ניקינו את שתי הבליטות האלו, מעולה. סיימנו גם עם הקנה, פשוט וקל. קפיץ מחזיר, אמרתי אני בודק, מסתכל, רואה, אם יש לי פה לכלוך אני יכול להסיר אותו בעזרת המברשת ניילון. והגענו לחלק הנוסף, בסיס הנשק. גם כאן אני מחפש, להסתכל שהכל נמצא, יש לי פה אקדחים נצרה, אני בודק שהנצרה תקינה, הנה, הסתכלו, היא תקינה, או, יפה, אני רואה שהיא תקינה, עובדת, זה גם כן חלק חשוב. נוגע פה בשן, פולטת, רואה שהיא מקובעת טוב, מסתכל פנימה, יפה, ההדק עובד, אחלה, סבבה, אין בעיה. אני מתחיל לנקות, גם כאן יש לי את המסילות. גם כאן יש לי את המסילות, גם כאן מצטבר כל מיני פיח, כל מיני לכלוך, אבק בגדים, גם את זה אני מנקה, לוקח את המברשת שלי, מנקה אותה. עם הפלנלית, אני פשוט, כי עכשיו עם המברשת אני אכן גירתי טיפה, החומר עדיין נמצא שם, עם הפלנלית אני פשוט מסלק החוצה את הלכלוך. יפה, פה בפנים מנקה, כי אני למעשה לא רוצה בבסיס הזה שיהיה פה כל מיני משקעים ויתפס פה כל מיני פיח ולכלוך. עוד הפעם עם הלחות, מתחיל לאכול, אז גם כאן מנקים. ועם המברשת ניילון שוב פעם אני מתחיל להיכנס פה באזור ההדק. שן הפולטת מנקה מסביב. פטיש, אפשר למשוך אותו לאחור ולנקות כאן בפנים גם כן. גם כאן אני רוצה להתחיל לסלק מפה כל מיני לכלוך. סך הכל, אם זה יהיה מלוכלך יותר מדי, חלודה בפנים, את תשכחו, מחסנית נכנסת, יוצאת, יותר מדי חלודה, יותר מדי לכלוך, יש קושי להכניס ולהוציא את המחסנית. מה שגם אם אתה עושה החלפה, עכשיו אתה מתחיל להתאמץ איתה. יש פה עוד כמה פירוקים שאפשר לעשות, את תיכנסו לזה, יש לכם איזושהי בעיה, אין בעיה, אנחנו פה במטווח קרני שומרון, מגיעים אלינו, מטפלים בעניינים. מנקה בפנים, יפה. זהו, למעשה סיימתי לנקות אקדח, אני רוצה להרכיב אותו. לפני זה, אני טיפה משתמש בשמן. רבותיי, שמן, התפקיד שלו, זה שני דברים, למעשה. אחד, חיכוך, להוריד את החיכוך. זאת אומרת שהוא יזוז יותר בקלות. התפקיד השני, התפקיד שלו למנוע התחמצנות בין הברזל לאוויר. זאת אומרת שלא יהיה לנו חלודה. אממה, אנשים מתבלבלים, חושבים שהם מכינים סופגניות. ואז שמים פה כמויות שמן, אלוהים ישמור. לא. אני שם מעט מאוד שמן, שימו לב כמה. מספיק. לוקח את הפלנלית, מורח פנימה, מורח אותו פה בקצוות, יפה. מספיק לו, די ומספיק. אני יכול לקחת את המברשת, שימו לב, טיפה שמן, ממש מעט, ראיתם? לא הרבה. ומשמן את ה... איפה שיש לנו את המסילות, כדי שיהיה לנו פה למעשה פחות חיכוך. קנה, יש לי פה טיפה, אופ, מספיק לו, זהו, מורח. לא שם הרבה, מורח, ננקה אותו. כאן בפנים, זוכרים שמקודם שמתי קצת שמן במברשת הזאת, גם בסדר, לא צריך הרבה שמן בפנים. מספיק לו, זה הכל. מרכיב את החלק הזה, מרכיב את החלק של הקפיץ המחזיר, יפה, חלק ראשון מוכן, כאן פה הקטע הנוסף, גם כן מעט מאוד שמן, יופה, מספיק, איזה יופי, ממש כיף, משמן, משמן את המסילות פה, זוכרים, גם פה יש לנו מסילות, משמן פה בפנים קצת, שימו לב עם אותו פיסת פננלית אני משמן את האזורים. רק למנוע התחמצנות ולמנוע חיכוך, ומחבר את המסילות. איזה יופי. עכשיו
הוא גם זז יותר טוב, הורדתי ממנו כל מיני לכלוכים וגרדים, הוא גם זז יותר טוב. מבצע כמו פריקה, הכל יושב טוב, מחזיר חזרה לנרתיק, לקופסה, לכספת, איפה שאתם רוצים. למעשה סיימנו את הניקוי, אני יכול מבחוץ ככה, כמו שאומרים, להבריק אותו. זה ניקוי כזה מהיר, מעמיק קצת, יחמד, לא צריך פה הרבה זמן. איזה יופי, האקדח שלי נקי, מסודר, מוכן למחבל הבא. זה היה היריחו. מה ההבדל בין היריחו לגלוק? תכלס, כלום. פה יש פטיש, פה אין. משהו משתנה? לא. אותו דבר, פריקה, פירקנו את האקדח. בסיס הנשק, קנה, קפיץ מחזיר והמחלק. אותו רעיון חברים, אותו רעיון, לא שינינו כלום, יש לנו פה גם כן מסילות, גם כאן, גם כאן, מסילות, מנקה אותם. אותו רעיון עם השן חולצת, עם הנוקר, גם כן. כאן שימו לב, זה סטרייקר, אין לי פה את הפטיש. רק מוודא שהפיסת נוקר גם פה נמצאת ולא זזה לי, הכל בסדר, כוונות באמצע, כוונות נמצאות, שימו לב, אני טיפה מזיז אותם, לראות שהן לא רופפות כבר, בסדר? מסתכל על סדקים, סבבה, הכל בסדר, קנה אותו דבר, מסתכל לראות סדקים, ומתחיל לנקות פה כבר על הדרך, אז כבר באמת ננקה אותו, אקדח שלי סובל הרבה, אז יאללה, בוא ננקה אותו, אם כבר אני פה, אז למה לא? איזה יופי, הסתכלו איזה גליץ' יפה עכשיו יש פה, ננקה. קל לנו אין קלן, כמו שראינו מקודם, את הבליטות, כאן הוא נמצא כאן. זאת אומרת שהוא יושב פה בפנים, שימו לב, הוא נמצא פה, בליטה הקטנה הזאת, ואז הוא ננעל פה, כאן. פעם חבר לקח את האקדח שלו לעשות צביעה. צבע אותו יפה, באיזה צבע חקי כזה, מנומר, משהו כזה, סגנון חמאסי כזה. יפה, באמת יפה. אממה, לא לקחו בחשבון שכל גרד, כל דבר קטן, מסבך לנו את העניינים. ואז פה הוא צבע גם את החלק הזה, ככל היה מפורק, צבע פה גם את החלק הזה כאן, גם כן היה עם צבע, ואז הוא ניסה לחבר את האקדח, נתקע. למה נתקע? כולה היה פה לכלוך, לא לכלוך למעשה, צבע. מיקרון של צבע, כלום, פה, קצת. לא התחבר האקדח, רץ אליי בבעלה, שי, שי, תציל אותי. כאילו אני איזה, אללה יודע כל כך באקדחים, כן? ניסיתי להסתכל, התרקלתי, אמרתי לו, תשמע חביבי, פה. לקחתי כולה סכין יפני, גירדתי פה את העניין, פתרנו את הנושא. אז הנה, יושב פנימה, גם מקפיץ, מחזיר אותו, שימון. מאוד מאוד חשוב פה, באקדח הזה, כי זה פולימרי, שימון עם שמן שמתאים. לא להשתמש ב-WD-40, גם לא להשתמש בשמן צבאי, הוא מתאים למשהו שהוא מתכתי. זה רבודאי בלסטיק, לא להשתמש פה, טיפה יותר מדי, ואני מורח אותו, גם פה, מסילות, אותו דבר, המסילות פה גם כן עם המברשת, לא שינינו כלום, מנקה פה את המסילות. שימו לב, השן פולטת כאן, באקדח הזה ספציפי. רואים? פה. רואים שהוא קצת עקום? אתה רואה אותי? קצת עקום. תתרכז, זה באמת חשוב. זה קצת עקום. זה בסדר. נשבע לך שזה בסדר. ככה צריך להיות. לא לקחת פלייר ולסדר. גם כזה קרה לי. בא איזה בחורצ'יק, כן, איש עבודה כזה, מבין בחשמל. אבל מה, לקח לי פלייר, סידר אותו, ואמרתי, שמע, האקדח שלך דפוק. אמרתי, למה דפוק? למה דפוק? למה ככה? למה ככה חזק? ואז אני רואה כדופ, מעצור, כדופ, מעצור. אני פותח את האקדח, אני רואה, אמרתי, לקח את הפלייר, סידרת, הוא אומר לי, כן. אמרתי, אתה דפוק, לא אקדח. בקיצור, החלפתי לו את זה, הרווחתי כמה בג'ובות. מכניס פה חזרה, אחרי ששימנתי קצת אותו, ניקיון, שימו לב, הכניס חזרה, בודק, גם כן פריקה מחודשת, ו... האקדח שלנו גם כן נקי. ניקיון הזה לא צריך הרבה זמן. מאוד מאוד פשוט. קל.
בטיחות, זה דבר ראשון. תעשה פריקה, תפריד את המחסניות ממך, שלא במקרה על הדרך, אתה יודע, תכניס את המחסנית, בום, יצא כדור, חבל. אל תיקחו סיכון, שימו לב, גם אני, לא משנה, מקצועי, לא מקצועי, בטיחות זה דבר ראשון. לא שם לידי את המחסניות כדי לא לעשות את הטעות. מנקה את האקדחים, מחבר אותם חזרה, שלום על ישראל. האקדח שלנו עכשיו נקי, מוכן להמשך ירי, להמשך לחימה, למנוע כמה שיותר בעיות. מעצורים יכול להיגרם לכם בעיקר מלכלוך, בהנחה שהנשק תקין. עושים הרבה מעצורים על לכלוך. אל תשכחו שאנחנו פה בערוץ שלנו, בערוץ היוטיוב, KBM שי לוי, מתאמצים בשבילכם, אוהבים אתכם, נמצאים כאן בשבילכם. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לתת לנו לייק, לעשות לנו גם שיתופים, וכמובן להירשם לערוץ שלנו. לא חסר לנו פה מלא הפתעות, אנחנו מלאים בהפתעות, אני ממש הולך ברחוב, חושבים שאני שקית הפתעות כמו של היום הולדת. אז אנא תירשמו, אנחנו כאן בשבילכם, שי לוי, מטווח קרני שומרון, תודה רבה לכם.